המחדל הבלתי נתפס בראש העין. איך נבנה קו מתח גבוה, מפוצץ בקרינה מסוכנת, מעל לבית ספר שפונה. מדדי הקרינה בבית ספר עצמו עלו למעלה מ-3.5 מיליגאוס. מה? מיד פינת המקומון עם רז זהבי במהדורה מחשמלת. לא זז מהחליפה, בוא כנס. תחת סוציומט. כן, אבל עוד לפני הכל החלטנו לפתוח היום עם המקומון של רז זהבי, כי בכזו חלמאות עדיין לא נתקלנו. קו מתח גבוה, מפוצץ בקרינה מסוכנת, שנבנה ממש מעל בית ספר שפונה. בית ספר פונה בגלל הבנייה הלא ממש חכמה הזו. מה הייתם עושים אם הילדים שלכם היו לומדים בבית ספר שמולו מובילים ארציים של חשמל ועוד מול הכיתה שלהם? אנחנו בראש העין. שיא האבסורד בשכונת פסגות אפק בראש העין. מעליי מובילים ארציים של חשמל שקיימים כאן כבר למעלה מ-20 שנה. מולי בית ספר שנבנה בהשקעה של עשרות מיליונים. איך אף אחד לא חשב על הבעיה הזו? אדי, אתה כהורה, הגעת להחלטה, אתה לא שולח את הילדה שלך לבית הספר. זה נכון מאוד, רז. אני קניתי פה דירה בשכונה סמוכה. אם הייתה לי את המודעות הזאת שהילדים שלי ילמדו במוסד הזה, לא הייתי קונה את הדירה הזאת. עד ספטמבר, כן. היו 5 שעות שמדדי הקרינה בבית ספר עצמו עלו למעלה מ-3.5 מיליגאוס. מה? למשך 5 שעות, ובנוסף לכך גם התפרסמה כתבה על כך שילדים רבים בבית ספר הזה התלוננו על כאבי ראש. זה אמור להיות מוקם כאן פארק. אני לא מכיר בן אדם שפוי, אלא אם כן הוא בור מוחלט, שהיה מטייל כאן את הכלב שלו. פארק החשמל, כן. פארק החשמל. שקע וטקע, חשמל זה לא משחק ילדים, כן? תראו את הקבל הזה, ואת הקבל הזה, ואת הקבל הזה. איתן. שלום, שלום. מה קורה פה? תשמע, זה פיתוח של עיר חדשה. אבל החלמאות כאן צועקת לשמיים. מתכננים את העיר הזאת כבר כמה שנים טובות, וזה נעלם מעיניהם. כל מי שקבע את התקן או אישר את הבנייה במקום הזה, אני רוצה לראות אותו שהוא יביא את הילדים שלו ללמוד כאן. 2.7, 2.8, מגיע ל-3 לפרקים. בכניסה לבית הספר, המדדים הם מאוד גבולי. בואו נהיה עכשיו ילדים שעולים לגבעה. מה המדדים פה? עכשיו, הנה בואך 10. אז בנקודה הזו אנחנו כבר ב-20? לא, 22. 22? מדהים. כמו שראינו באמת, הקווים האלה כרגע באזור של הבית ספר, אנחנו מדדנו ערכים שהם נמוכים מההמלצות של המשרד להגנת הסביבה. העניין הוא שבעצם הדברים האלה משתנים, זה פונקציה של צריכה, זה פונקציה של יום, עונה, אף אחד לא יכול לדעת בכל רגע נתון מה הזרם שעובר בקווים, והדברים האלה משפיעים על רמות הקרינה בצורה ישירה. אסור שילדים ילמדו כאן בבית הספר, לא הגיעו לגור כאן, גם אני, גם אני חושש. גם אני חושש מאוד, אני כבר חוזר, אני חושש. איתן, איתן, אתה יודע שההורים אימו בזמנו בשביתה והם רצו להוציא את כל התלמידים מהבית ספר, נכון? כל מי שאישר והביא את הספר הזה, אני רוצה לראות שהוא מאשר לילדים שלו לגור פה. למה אני אומר זאת? כל מי שעיניו בראשו יביא לכאן הורה, הוא עומד בסטנדרטים, ההורה הוא הורה. אתה יודע מה? מותר לנו להיות עם היסטריה להורים. מותר לנו. אין דבר כזה בעניין הזה. ולכן בנקודה הזו ראוי היה לא להקים את זה כאן. once הקימו, רק לך סידרת? אמרתי, אני חושש. דעת? אני חושש. רק לעצמך דעת? לא זז מהחליפה, בוא כנס. תחת סוציומט. אתה יודע שאני סומך, עליך אני מוכל לך כפיים. יאללה, תוציאו אותי, נעלדין רבק, לרר, שמרר! לרר, הלוואי בקטמון לא יעלו ליגה, הנה, על שוב לך. אני אצלך בעיר בפסגות אפק. אתה עלית בית הספר עכשיו? כן. אני הגעתי עם מודדי קרינה, מי אתה יכול לשלוח לי מישהו מהעירייה, אבל מישהו, אתה יודע, רציני. אני אנסה לבדוק עם המנכ"ל של העירייה. יאללה, ביי. המשרד להגנת הסביבה התנגד להקמת מוסדות החינוך האלה. זאת אומרת, אם אני מחזיר אותך לאחור, אתה בחיים לא מתכנן פה מוסדות חינוך. ללא ספק. היה צריך לבנות את הבית ספר הזה יותר רחוק מאיפה שהוא נמצא היום. We gonna rock down to...
electric avenue. מה מבחינתכם מתוכנן פה? מבחינתנו, פארק או שכונה? מבחינתנו יש רק כיוון אחד שראש העיר מוביל אליו. הכיוון הוא להעתיק את הקווים האלה מחוץ לעיר. אנחנו חושבים שבתוכנית אינטנסיבית אפשר בין 3-5 שנים להגיע למצב שגם הקרינה המינימלית שיש היום למעשה לא תהיה יותר. שמחתי חברים. מה הייתם עושים אם הילדים שלכם היו לומדים מה זה? תקשיב, יש לנו אחת תקנון שלם. אני יכולה עליו. לא, עכשיו את יודעת למה הרחפן, למה הוא תקף את רז? הוא השתבש מהחשמל. אהה. זה לא צחוק הדבר. צחוק קלטתי. תודה רבה לוולי שלנו על הכתבה הזו.